שלום, צהריים טובים, תודה שבאתם. תל אביב-יפו היא עיר כל כך משמעותית, כל כך חשובה, העיר השנייה בגודלה, עם מעל 500,000 תושבים. אני חושבת שהגיע הזמן למנהיגות אחרת. אחרי 25 שנים שהיה לנו ראש עיר אחד שעשה דברים טובים, אבל כולנו מבינים שהעיר הזאת כבר איבדה את היוקרה ואת היכולות שהיו לה. אני חושבת שהדבר היחיד שעניין אותי תמיד זה תושבי העיר. ואני מצאתי שותפה לדרך, ציפי ברנד, שהייתה 10 שנים ברשות המקומית ופיתחה מקצועיות, יכולות והבנה עמוקה במוניציפלי, החליטה יחד איתי היום להצטרף לריצה משותפת לראשות העיר, מתוך הבנה שלנו ששתינו ביחד יכולות לעשות את זה טוב יותר עבור תושבי תל אביב-יפו. אז ציפי תכף תישא את דבריה, אני מאוד מאוד מעריכה את הבחירה הזאת שלך, ציפי, להצטרף. היא נעשית מהמניעים הנכונים עבור העיר. אנחנו יודעים שהעיר נמצאת ביעד אסטרטגי של ממשלת ישראל לפגוע בליברליות שלה, בעצמאות שלה, וברצון לרוקן מתוכן את תפקיד ראש העיר. אני מביאה את הניסיון ברמה הארצית, גם כשרה, גם כחברת כנסת, גם כאלופה במטה הכללי, ואני משוכנעת שאפשר לעשות את הדברים אחרת, בעיקר למען תושבי העיר, כדי להחזיר את היכולות וההובלה של העיר בכל תחומי החיים. אני משוכנעת שהחיבור הזה של היכולות האלה עם הניסיון של ציפי ברנד יעשה את זה הרבה יותר אפשרי, ואין לי ספק שב-31 אוקטובר 2023 תעמוד בראש העיר תל אביב-יפו אישה. תודה רבה. אז קודם כל תודה אורנה, ותדעו לכם שאני מאוד מאוד מתרגשת להיות פה היום. אני חושבת שאנחנו הולכים לעשות מהפך בתל אביב-יפו. אתם צריכים להכניס את זה טוב לראש. בכל זאת אני כל כך מתרגשת שהכנתי כמה מילים אליכם, תושבי העיר, שתבינו מה אנחנו הולכים לעשות פה עכשיו ביחד ב-40 הימים שנותרו לנו. העיר הזו דורשת שינוי, אנחנו שומעים את זה מכם בכל מקום שאנחנו נמצאים. זה בא לידי ביטוי בדור הצעיר שמצביע ברגליים, נוטש את העיר ויותר מאי פעם. אנחנו רואים את המספרים האלה. זה בא לידי ביטוי גם בשיעור הגבוה של המתלבטים, שברור להם היום שאנחנו רוצים משהו אחר. מה שהיה אסור שיהיה עוד. זה בא לידי ביטוי בהורים שחוששים לשלום הילדים שלהם על מדרכות העיר, בתושבים הוותיקים שנאלצים להסתגר בבתים כשהמרחב הבטוח שלהם נעלם, ואני מצאתי שותפה משמעותית לדרך ולהובלה של העיר שיכולה לקחת את העיר הזו ולהנהיג אותה בכל הכוח. לעיר הליברלית שלנו מגיעה הנהגה דמוקרטית וקשובה, שתחליף את מי שנאטם לקולות התושבים ומשתיק כל יוזמה של נבחרי ציבור. חולדאי, שעשה הרבה דברים טובים לעיר, אבל אני חושבת שלפני שנתיים, אם אתם זוכרים, הוא בא ואמר, אני את התפקיד שלי בתל אביב-יפו סיימתי ופרש לכנסת. אז אנחנו מאמינות לו, ואנחנו נחושות לשחרר את העיר שנתקעה מאז על טייס אוטומטי. ב10 שנות פעילותי במערכת העירונית, גם כסגנית ראש העירייה, פעלתי בכל כוחי לקדם שינויים בחינוך, ביוקר המחיה, בדיור, בתחום התחבורה ובהליכתיות. הוכחתי שהפגיעה בצעירים ובמבוגרים בעיר, אובדן היכולת לחיות בעיר ולהלך בה בחופשיות, הם אינם גזירת גורל. היום, חודש לפני הבחירות, שקיבלתי את ההצעה של אורנה, להוביל ביחד רשימה משותפת בשביל להביא שינוי לכם, תושבי העיר תל אביב-יפו, בחרתי לשים אתכם ואתכן בראש סדר העדיפויות לפני הכל. להעדיף מנהיגות משותפת לשינוי, להעדיף שהסך הכל, שהחבירה עם אורנה, 1+1 יעשה הרבה יותר מ-10, לחבק פה את הרשימה המדהימה שיש לנו, אני חושבת ביחד, את חברי המועצה העתידיים, גם של יש עתיד וגם של התל אביבים, ולצאת ביחד לדרך משותפת. אורנה התחייבה מצידה לשותפות בהנהגה וברשימה שתיקרא מעכשיו יש עתיד התל אביבים, תזכרו, שבה ישולבו כל חברי הרשימה שעומדים פה לעיר שלנו.
ברביבאי כראשת העירייה ואני כמשנה לראש העירייה והסגנית שלה נחזיר את התל אביבים ואת היפואים לראש הפירמידה העירונית, אנחנו נחזיר את הביטחון האישי, אנחנו נחזיר את חופש התנועה בעיר, אנחנו נבטיח עתודות של הוראה ויכולת להורים לחיות בעיר הזו, לגדל בה את הילדים שלהם בלי לחשוש שלא יוכלו למצוא פה בית בתל אביב יפו. אנחנו נבטיח ונבצר ביחד את הסמכויות מול הממשלה כדי להבטיח עצמאות ניהולית בתחומי החינוך, הרווחה, התרבות והתחבורה, ואורנה את מצוינת בזה. תודה רבה. אז כל אחת מאיתנו עשתה ויתורים בשביל להביא את השינוי הזה. עכשיו תורכם ותורכן. הצעירים, אתם שמחשבים את הימים שלכם בעיר הזו, המשפחות שנאנקות תחת יוקר המחיה, הוותיקים שחוששים לצאת מהבית, תל אביבים, יפואים, זה הזמן של כולנו לעשות מעשה כדי להבטיח שהעיר הזאת שירדה קצת מהפסים תחזור שוב להיות הבית והמרחב הבטוח של כולנו. לצד כמובן היותה המגדלור הליברלי והמכיל לכולם.